באמת בטוח זה בעצם לדעת מול מי אתה מדבר, לדעת עם מי אתה מתקשר באינטרנט. אי אפשר לדעת מי מאחורי המסך. כמובן שלא להיפגש איתו כי זה מסוכן. זה באמת להבין כמה סכנות יש באינטרנט. אינטרנט בטוח זה אינטרנט שבו כל המשתמשים לא מפחדים להביע דעתם, ליהנות מהמידע שיש בו ופשוט ליהנות ממנו. מייקרוסופט בעצם מעבירים מידע כדי להשתמש נכון באינטרנט. ברגע שכתבת פוסט, העלית התמונה, תחשבי על טיימס סקוויר שאת עומדת באמצע ואת צועקת. דברים שלא צריך לפרסם. בפייסבוק, ברשתות החברתיות. הסלוגן סטטוסים זה לכל החיים, זה בעצם ההשפעה שיש לך ברשתות החברתיות. אותה השפעה תמיד תישאר על זה שרשם או על אותו זה שנכתב עליו הסטטוס. גם אם זה יימחק. זה תמיד יישאר שם, ולא משנה מה, זה לא יכול להיעלם. אתה בחיים לא תוכל למחוק אותו או לשנות אותו. זה משפיע לאנשים על חיים ונגמר בהורדה של ביטחון עצמי ודברים כאלה. בעצם באמת צריך לחשוב פעמיים לפני שמעלים דברים. גם אם זה אחי בצחוק וגם אם זה בין חברים. זה באמת ימנע פגיעות והרבה תסכולים של המון בני נוער. חושבים לפני שמעלים, סטטוסים לכל החיים. חושבים לפני שמעלים, סטטוסים לכל החיים. חושבים לפני שמעלים, סטטוסים לכל החיים.